ערב טוב לכל הצופים בערוץ שלי. אנחנו יוצאים היום לסשן בולוס, שקיעה הלילה. מקווה שיהיה לנו נחמד ומענה עם תוצאות. יאללה, ביי בינתיים. שוב ערב טוב לכולם, הורדה ראשונה, הגענו, קלמרי, בהצלחה לנו. טובה יש לי. חברים, סוף סוף יש לי איזה דג, זה נוגע חזק. בואו נראה. בואו נעבור לידני, נשתעשע יותר, לא בואו. מה יש לנו היום? חברים, נמצא דג המטרה שלנו. מצאתי את הפרידה האבודה. חברים, דג מטרה, פרידה. יש, הגיע, תענוג. חברים, יש דג, לדעתי זה קנה ברקן, אבל בואו נבדוק. לא? סורגוס שם. חברים, יש לי סורגוס. אחלה. יאללה, כיף. הופה. יש דג, יש דג. חברים, יש דג. בואו נראה מה זה עכשיו. תראו, קצת מפעם. עכשיו סרגוס כתפי. אחלה, תראו. סרגוס כתפי. סיימנו סשן בולוס לילה. לא היה מי יודע מה, היה בסדר. אני עם 3 דגים, ארז שיחק אותה עם כמות מכובדת של דגים. אבל הכל טוב, הכל בסדר. תודה רבה לכולם על הצפייה וניפגש בפעם הבאה. ביי.